אוקיי, חבר'ה יקרים, אהלן, שלום לכולם, בוקר טוב, ערב טוב, לא משנה מתי אתם צופים במפגשון, שלכם סבבה, שי צבן, תרגול כלכלה, כיף גדול, פחות או יותר כמעט היקש לוגי, כמעט הוכחה מתמטית. אנחנו רוצים היום להמשיך לדון בשיווי משקל, מפגש בין ביקוש והיצע, בהינתן מיסים וסובסידיות, ומה שהוספתי והשארתי בו את מערך השיעור הנוכחי, זה גם שתי שאלות בחינה, שנרצה לתקוף בנחת, ולראות שאולי לפעמים לא הכל כל כך נורא, כי בכוונה בחרתי את השאלות הללו, לאו דווקא כשאלות שמאוד מסתעפות, כמו בחלק בתרגילי הבית עם הרבה מאוד סעיפים, בבחינה שמורכבת משאלות רב ברירה, כמו שוודאי ראיתם, אז יש לכם בדרך כלל שאלות קצת יותר מוגדרות, בהתאם לפרק הזמן המוקצב להן, אז גם שאלות מהסוג הזה נעשה, נראה איך תוקפים אותם, שלומי ייקח לנו סטופר ויראה תוך כמה זמן אנחנו פותרים, והאם זה עונה על הצרכים שלנו. אז בואו נראה איך זה קורה, כזכור, שיווי משקל, בהינתן התערבויות ממשלתיות, אבל נעשה את זה לאט, בואו, ממשיכים. אז אני קודם כל, בואו ניקח, איפה ה... Chrome. Where are you, Chrome? לא יודע. לא ברור. אז נשתף את הכל ככה ונעלה את הקרום מפה. ולמיטב זיכרוני, וקודם לא רציתם להגיד לי אם זיכרוני מתעני או לא, אנחנו כן פתרנו את שאלות 1 ו-2 מתוך ה-taxes and subsidies, בתוך מקבץ השיעור, ולא עברנו על שאלה 3. אז נלך עליה, נעשה זאת לאט ובעדינות, ובגלל שזו שאלה בהמשכים מהמפגש הקודם, ניתן גם קצת רקע. בסדר? אוקיי. רקע. הרקע אומר, נגדיל טיפה, שהשאלה עוסקת בשיווי משקל, שזה באופן כללי, מה זה חבר'ה? נקודת המפגש בין הביקוש וההיצע, כן? כן. נקודת המפגש בין עקום הביקוש, D, לבין עקום ההיצע, S, אשר, מה כל כך מיוחד בנקודה הזו של המפגש? מישהו יודע להגיד למה הנקודה הזאת כל כך חשובה? מה אם יצאו? נכון. לענות לך על השאלות? חושבתי שזה שאלות טריוויאליות או מה? לא, ואני רוצה טיפה להתרענן טיפה לפני שאני מתחיל. אשר מייצגות? שיווי משקל. אשר מייצגת את הכמות. שהיצרן. יכול. שווה לו לייצר והצרכן שווה לו לקנות. נכון. כמות ומחיר שיצרך או ייוצר. בסדר. ספציפית, השאלה עסקה בביקוש והיצע למחשבים, כאשר עקומות הביקוש וההיצע היו רגילות. כאשר עקומות ביקוש והיצע רגילות זה... S, עקום S עולה משמאל לימין, ועקום D, או עגום D, יורד משמאל לימין. אז זה לגבי הרקע המאוד כללי, מה שנקרא, אני דן פה במקרה הקלאסי של שיווי המשקל, כי צריך גם, ודנו, ועוד נדון בהמשך, במקרים קשיחים, גמישים לחלוטין, אבל זה המקרה הבסיסי ביותר. הנקודה כאן, או הסוגיה הספציפית הנדונה, עקומות הביקוש וההיצע למחשבים רגילות, זה שפתאום אני נתקל בתרחיש מעט שונה, שמדבר על מצב שבו הממשלה קבעה מחיר שנקרא מחיר מקסימום אפקטיבי למחשב. אוקיי, אלא שכאן נוצרה התערבות ממשלתית מסוג מעט שונה מזה עליו דיברנו, במפגש הקודם, נכון? במפגש הקודם מה היה בגדול? מיסים. המיסים מייקרים את העלויות של היצרנים. הם מנסים לגלגל את זה לכתפי הצרכנים המסכנים שבולמים את העלייה וכן הלאה. עשינו. עכשיו זה משהו קצת אחר. זה לא מס, זה גם לא ההפך ממס סובסידיה, סוגיה שגם עליה נדבר, זה מחיר מקסימום. אני רוצה בחצי שנייה, ובבקשה תגידו לי אם אני ממהר, לקשר את זה מן הסתם לעולם האמיתי. בעולם האמיתי, ההדגמה הקרובה ביותר למחיר מקסימום, זה פיקוח על מוצרים.
אי אפשר, פשוט אסור, למכור לחם אחיד בעלות שגדולה מסליחה אם אני לא לגמרי מדייק, 5 שקלים ואגורה. ואי אפשר למכור חלב, סליחה אם אני לא מדייק, ביותר מ5 שקלים או 5 נקודה משהו. ואי אפשר למכור 100 גרם חמאה ביותר מכך וכך, והבנתם את הקטע. גבינת עמק במשקל, לא משנה. מחיר מקסימום ממש לא קובע את המחיר שבו ניתן תיאורטית למכור, הוא רק קובע מן הסתם את התקרה. מה, אין מבצעים בשבועות שאתה קונה 20 גבינות בשקל? יכול להיות. המטרה היא בפיקוח על מחירים או בקביעת תקרת מחיר מקסימום, לומר, רס בן ענו, לא ניתן להעלות את מחיר המחירה לצרכן, גם אם הוא מוכן לשלם, אל מעל המחיר הזה. זהו מחיר תקרה שנפוץ במוצרים מסוימים הנתונים לצו הפיקוח על מחירים. יש דוגמאות למוצרי יסוד, אולי יש גם עוד דוגמאות, אני מכיר מן הסתם את מוצרי יסוד, זה מוכר לכולנו. עלינו לדעת שגם אם הצרכן מוכן לשלם מחיר גבוה יותר, ליצרן אסור לדרוש מחיר כזה, או מחיר גבוה יותר כאן. יכול להציע מחיר נמוך יותר, ותכף נראה מה המשמעות. עלינו לבחון את המשמעות של הנהגת הפיקוח על המחיר וקביעת מחיר המקסימום, לא כל כך על שיווי המשקל, אלא על המאפיינים הכלכליים של תצרוכת המוצר. אולי גם המחיר שלו, אבל בינינו המחיר די ברור. אתה קובע תקרה למוצר, אז זה יהיה המחיר, בגדול. אז זה בעיקר תצרוך את המוצר, ואולי הרווחה או הרווחים של היצרנים ושל הצרכנים. תכף נראה בדיוק. אני כרגע עושה את זה בצורה מאוד כללית, מאוד מקדימה. נשים לב שכמובן, ואני אומר את זה ככה בשפה קצת גסה וכללית, אני מקווה שמאוד הגיוני לכם לבוא ולהגיד שכדי שתהיה איזושהי משמעות לדיון במחיר מקסימום, הוא צריך להיות אפקטיבי. ולמה הכוונה? למחיר שבאמת מכפיף את השוק לתכתיביו. כלומר, נניח שהיו באים ואומרים, תשמע שייקה, מחיר מקסימום ללחם אחיד, 1,000,000 שקלים. מה זה רלוונטי? אף אחד לא יקנה לחם במיליון שקלים. המחיר בשוק חופשי, משוכלל, לא ייקבע במיליון שקלים, ועובדתית, כל הלחמים האחרים אפילו, היקרים יותר, הם נמכרים בתנאי תחרות במחיר שהוא יותר נמוך ממיליון שקלים. אז שוב, המטרה היא לקבוע מחיר שהוא כנראה נמוך יותר מהמחיר שהיה נקבע, אילו היה נקבע מחיר בתנאי תחרות במפגש רגיל בין ביקוש לבין היצע. רגע, אז אני ארשום. כל הדיון במחיר מקסימום חייב להיות כשהוא אפקטיבי. מה זה אומר מחיר מקסימום אפקטיבי? זה אומר מחיר מקסימום שהוא נמוך יותר מהמחיר שהיה נקבע למוצר אלמלא ההתערבות הממשלתית, אלמלא הפיקוח. בנקודת המפגש הרגילה בין S ו-B. תכף אני אראה את זה גרפית וזה יהיה סגור. שי, מה זאת אומרת? ואם המפגש בין S ו-D הוא במחיר שהוא יותר נמוך, סבבה, אז מחיר המקסימום לא אפקטיבי. אם כולם עושים מבצעים על גבינות בשני שקלים לגביע, אז למי אכפת שמחיר המקסימום של גבינה הוא 4.75 שקלים? לא מעניין. עכשיו, ואז אני בעצם אומר, שייקה, אנחנו עכשיו יוצאים לדרך, כשאתה רוצה בעצם להראות לנו שבתנאי תחרות אמור להיקבע מחיר מסוים למוצר, אבל הממשלה רוצה לדאוג לצרכן, אז היא קובעת לו מחיר נמוך יותר, רס בן ענו.
מה זה עושה? בואו נראה. אופס, אני קצת אקטין את זה. שי, זה אומר שזה משנה לנו את נקודת שיווי המשקל מטה? אפשרי, אבל אני לא אוהב את הטרמינולוגיה הזו. כי שיווי משקל מבחינתי זה אומר מצב יציב כזה, שאין לחץ לעליית מחירים, שיש מפגש רצונות מלא ויפה. אני טוען שזה לא בדיוק שיווי משקל במצב של קביעת מחיר מקסימום, אני מיד אבהיר את כוונתי. אני יודע שאם היו עקומות S ו-D רגילות, עקום ה-S היצע בכחול ועקום הביקוש D באדום, אז הייתי קובע או היה נקבע מחיר כמו המחיר בנקודה A. עובדתי, מפגש בין ביקוש לבין היצע. אלא שספציפית במקרה הזה אני יודע שקבעו מחיר מקסימום. באו ואמרו לא, אתה לא תמכור כיכר לחם בשישה שקלים, ניתן למכור אותה רק בחמישה, לא יעזור לך כלום, יצרן יקר. ואם זה המצב, אז אנחנו מסמנים על גבי או ביחס לציר האנכי, שהוא ציר המחיר, את פי-מקס, ובעצם טוענים שלא משנה מה, היצרן לא יוכל למכור יותר מאשר במחיר גבוה יותר, סליחה, מאשר המחיר הזה. אז סימנתי את הנקודה הזו בתור M, M מלשון מקס. כלומר, שימו לב, היצרן אומר, טוב, אתה לא הכרחת אותי לייצר, נכון? אתה רק אמרת לי לא למכור במחיר מעל המחיר הזה. סבבה, אם אני היצרן כפוף למחיר כל כך נמוך, מצטער כבודו, אני לא מוכן לייצר כמות כל כך גדולה. ואז מה שקורה זה שנוצר בהגדרה עודף ביקוש, וראינו את זה לגמרי בשוק החמאה, חבר'ה. בתקופת הקורונה, לדעתי זה היה נכון, באותו אזור תאריכי פחות או יותר, שהיצרנים אומרים, למרות שזה היה גם מכסות על יבוא, זה היה סיפור יותר גדול, אבל בגדול, בואו נחשוב על זה, תנובה וכאלה, היצרנים אומרים, סליחה? זה היה גם בשוק הביצים, שהעורת על הביצים והכל, ובמחיר מפוקח, אז אנשים... יפה, אבל בחמאה זה היה קיצוני, כי אשכרה הייתה גם התייקרות בתשומות, במחירי החלב וכן הלאה, ובכל מקרה, אז מה שקרה יצרים... גם בחמאה תנובה באה והצהירה. כלומר, תנובה אמרה, אני במחיר, אם אתם לא מעלים לנו את המחיר של שאנחנו יכולים למכור בפיקוח, אנחנו לא מייצרים, ואז המדינה פתרה את זה שהיא נתנה יותר באמת רישיונות ייבוא, כאילו הילתה שם את ה... נכון, אבל... תנובה הצהירה שזה בגלל המחיר פיקוח, שהוא לא משתלם לה. לקח לזה זמן לקרות, נכון? כלומר, ברגע שאומרים רס בן אנו לא יעזור לך, זה המחיר, ואגב, זה היה ככה שנים. אז היצרן יגיד, אוקיי, אז זו הכמות שאני מספק במחיר הזה. במקרים קיצוניים, שבהם היצרן מוכן להציע ממש מעט, נוצרים משברים מהסוג שתיארתם. במקרים אחרים, בכל מקרה אמור להיווצר עודף ביקוש. הוא יכול להיות גדול, הוא יכול להיות קטן, זה יכול להסתכם בזה שאומרים, אתה רוצה לחם אחי, תגיע מוקדם בבוקר כי זה נגמר. אבל הכל נובע מאותו מקום, שאתה לא קובע את זה בתנאי השוק, אלא מנסה להיטיב עם הצרכן בזה שאתה מפקח על המחירים. אז בא היצרן ואומר, אז אני מציע כמות יותר נמוכה, אבל המחיר ללקוח כאן הוא זול יחסית, ולכן הלקוחות רוצים לקנות במחיר הזה הרבה מאוד חמאה, הרבה מאוד ביצים, הרבה מאוד לחם אחיד. נוצר פה רבותיי עודף ביקוש בהגדרה. עכשיו, למה אני לא קורא לזה שיווי משקל? כי מבחינתי שיווי משקל, כמו שאמרתי קודם, הוא מפגש רצונות. זה מוכן להציע 100 במחיר הזה, זה מוכן לקנות 100 במחיר הזה, וזה פחות או יותר מצב יציב, בלי שום לחץ לעליית מחירים, ובלי שום תמריץ, חבר'ה, להתפתחות של שוק שחור. מה זה שוק שחור? מה זה שוק שחור, סגי? הוא פעיל שם. סתם, למשל בחמאה, מה שהם עושים, הם מוכרים חמאה שהיא קצת שונה, ואז היא לא בפיקוח. זה נחשב לשוק okay. שחור? לא, זה לא שוק שחור. שוק שחור זה אומר, אני שואל, על הבוקר, כן? שוק לא מדווח. אני אומר, שוק, כן, שוק לא מדווח. אני מגדל ביצים, אני מכור ביצים לא דרך, בצורה ישירה ללקוח. נכון, נכון. או בצורה קצת יותר קיצונית ולא לגמרי מדויקת בשביל הספורט, אני הולך מוקדם בבוקר ראשון בתור לסופר, קונה את כל החמאה, ואז מוכר לשכנים שלי. השכנים יהיו מוכנים לשלם יותר, כי תשימו לב, יש כאן עודף ביקוש מטורף.
אוקיי. אז המדינה צריכה כמובן במצב כזה לדאוג לספק את עודף הביקוש כפי שציינה חן בהקשרים או באמצעים חלופיים. כרגע קצת הרחבנו את הדיון כדי שנקבל קונטקסט, אבל בואו שנייה אחת נחזור שוב לבייסיק לפתרון תרגילים. כאשר נקבע מחיר מקסימום אפקטיבי הוא נמוך מהמחיר בשיווי משקל. אם לא ברור תגידו, מחיר מקסימום אפקטיבי הוא נמוך מהמחיר בשיווי משקל רגיל ללא התערבויות. האמת שאחרי שאני רואה את הגרף, אני מבינה למה אתה מתנגד לשיווי המשקל החדש שאני ציינתי. נכון, ואז את אומרת, אוקיי שי, אם נקבע מחיר מקסימום שהוא נמוך ממחיר שיווי משקל בהגדרה, נוצר בהגדרה עודף ביקוש, כי מה אתה עושה כשאתה קובע את המחיר המקסימלי הנמוך יחסית? אתה גורם ליצרנים להציע פחות, אתה גורם ללקוחות, לצרכנים, לרצות יותר, נוצר פער של עודף ביקוש שיוצר בפני עצמו לחץ לעליית מחירים. ואז נוצר עודף ביקוש. אוקיי, אז זה שנכיר. עכשיו, נדרש 2 מדבר על מה שאמרנו לפני רגע בעל פה. למה זה יכול להוביל להתפתחות של שוק שחור? מה החסרונות שלו? אז אמרנו באופן כללי, בעקבות הנהגת מחיר המקסימום, השוק סובל מעודף ביקוש. בהינתן עודף ביקוש, אולי אמרתי קצת חזק, בהכרח, אבל כמובן קיימים צרכנים שיסכימו לשלם יותר על המוצר, יותר ממחיר המקסימום הזה. וואלה, חמאה עולה כמה? 3 שקלים? אני מוכן לשלם קצת יותר, אני חייב חמאה. הרעיון הוא, בשוק שחור, הרעיון הרע, זה שלוקחים את המנגנון של מחיר המקסימום, שהוא נועד להגן על הצרכנים, לאפשר להם, במיוחד בהקשר למוצרי יסוד, לקנות את אותם מוצרים במחיר סביר והגיוני, לחיות. ואז קבוצות עשירות, עברייניות, ירכשו כמויות גדולות במחיר המקסימום הנמוך הזה, ואז התפתח שוק שחור, סוג של אגב, ספסרות גם. זה אותו רעיון. יש גם, מעבר לזה, אני חושב שימצאו דרך לייצר גם בצורה לא מפוקחת. כן, אז זה בכלל גרוע, נכון, יש לזה הרבה מאוד הקשרים בעייתיים, אבל כרגע זה הכיוון הכללי. מעבר לבעיות החוקיות, כמובן, לא מדווח ומיסוי וכו', יש כאן סתירה למטרה המקורית. הרי לא קבענו מחיר מקסימום כדי שמישהו יקנה את הכל במקום מחיר גבוה. קבענו מחיר מקסימום כדי שכולנו נוכל לזכות למחיה הבסיסית שלה, אני מקווה שכולנו זכאים. וזה בעייתי כמובן, וזה רק באופן כללי. עכשיו, נדרש 3 אומר תראה, או תראו, סובסידיה, שהיא בעצם כמו מס שלילי, כמו לתת כסף ליצרן על כל יחידה מיוצרת, תכף נתאר את זה, יש כאן טענה שאומרת שיכולה להיות צעד שיתמוך במחיר המקסימום, יעזור לשמור עליו, ובמקביל יקטין את הסבירות לשוק שחור. למה? אז קודם כל, נסה טיפה לדבר על מהי סובסידיה. סובסידיה היא למעשה מס שלילי, או אם תרצו מענק מס, ליצרן, על כל יחידה שהוא מייצר. מעין תמריץ. יפה, במילים פשוטות תמריץ ליצרן. לא משתלם לך לייצר במחיר המקסימום שקבעתי, אומרת הממשלה, ומוסיפה, אז אני אפצה אותך בסכום כספי נוסף, על כל יחידה שתסכים לייצר למעני ותמכור אותו במחיר המקסימום הזה. Which is nice, ובואו נראה איך זה מתבטא ברמת התרגילים וברמה גרפית. אז הנה. ואז אנחנו אומרים, זה נראה קצת מוזר, אבל בואו לרגע ננסה לפתור את זה בשלבים. אני טוען, אולי נחזור לתרשים הקודם, יהיה יותר קל, שבמצב המוצא היה מחיר מקסימום והיה עודף ביקוש. וכשיש עודף ביקוש, באים אנשים ואומרים, וואו, אז אולי אנחנו נקנה, אם יש לנו כסף, נמכור בעצמנו, שוק שחור, בלגנים. אם היצרן בעצמו היה מוכן למכור במחיר הזה, ללא עודפי ביקוש והסתערות המון הצובע על הפתחים, כל בוקר כשפותחים את הסופר, היה הרבה יותר קשה לייצר שוק שחור. איך תייצר שוק שחור כשאתה יכול לקנות בשוק המוסדר באותו מחיר?
ואז באה הממשלה ואומרת, אני אתן לך סובסידיה. לכם סובסידיה, יצרנים יקרים. שימו לב טוב, מה שהסובסידיה עושה, זה ההפך ממה שמס שלילי רגיל, סליחה, מס רגיל עושה. אמרנו שמס גורם לכך שהיצרן ידרוש מחיר גבוה יותר על כל יחידת מוצר. סליחה על הקפיצה, אבל פשוט דיברנו על זה, זה חשוב. מס גורם ליצרן לדרוש מחיר גבוה יותר על המוצרים שלו. סובסידיה שעובדת בדיוק הפוך, גורמת ליצרן לדרוש פחות על כל כמות מיוצרת או מוצעת. רגע, הנה זה פה. ואז אני טוען, אם רק נדע כיצד לתת ליצרן סובסידיה מספיק גבוהה, מספיק חזקה, הוא כמובן יסכים לשלם, סליחה, להציע את המוצר לממכר במחיר הנמוך יותר, ואם הסובסידיה כאמור מספיק חזקה, אולי אפילו במחיר המקסימום שנקבע. עכשיו, חשוב להבהיר שמן הסתם זה תלוי בגובה של הסובסידיה. אם גובה של הסובסידיה הוא מאוד מאוד קטן ומינורי, אז בסדר, אז היצרן ידרוש מחיר נמוך יותר, אבל לא יהיה מחיר נמוך בהרבה. ועדיין לא נצליח להגיע לנקודת מפגש בין ביקוש והיצע, שאכן מתקיימת במחיר המקסימום ומונעת שוק שחור. כדי באמת למנוע אותו, צריך לתת סובסידיה מספיק גבוהה, כדי שהמחיר שיתקבל בשיווי המשקל החדש, עכשיו אני כן יכול להגיד שיווי משקל, כי זה כן מפגש רצונות בין ביקוש ובין היצע בהינתן התמיכה הממשלתית, יקרה במחיר של המחיר של הצרכן, המחיר המפוקח או מחיר המקסימום. עכשיו, חשוב לשים לב שלמרות שהיצרן מוכן להציע את המוצרים לצרכנים במצב כזה, אם נותנים לו סובסידיה גבוהה מספיק במחיר יותר נמוך, זה לא אומר שהוא בעצמו מקבל פחות כסף. אנחנו כבר דיברנו בקונטקסט של מיסים, מיסים רגילים, שקיום מיסים מוביל לפער בין המחיר שמשלם הצרכן לסכום נטו שמקבל היצרן. כשיש מס רגיל, הצרכן משלם סכום מסוים, חלק מזה הולך למדינה, היצרן מקבל פחות, ויש פער בין מה שקראנו לו P-consumer ל-P-manufacturer, בין מחיר שמשלם הצרכן לבין מחיר שאותו מקבל היצרן. במקרה של סובסידיה גם קיים פער כזה, אבל הוא בכיוון הפוך. כי הלקוח משלם מחיר מסוים, המדינה נותנת ליצרן עוד כסף על כל יחידה כזו, כך שהוא מקבל בנטו, בהתחשבות גם בסכום החיובי של הסובסידיה, מחיר יצרני ליצרן גבוה יותר. ובואו נלך כאן גם להסבר, נחזור על העניין, סובסידיה אם כך, היא כאין מס שלילי, אמרנו, זה סכום המשולם ליצרנים עבור כל יחידה מיוצרת ונמכרת, ייצגנו אותה על ידי החץ העווה, הלבן הזה, וכמובן שמתן סובסידיה על כל יחידה מיוצרת מעודדת, מגדילה את ההיצע וגורמת ליצרן להציע את מוצריו במחיר בסיסי, מחיר לפני סובסידיה שהוא נמוך יותר. הוא מוכן למכור במחיר נמוך יותר כי את ההפרש המדינה משלימה, זה כל הקטע. ואם הסובסידיה מספיק גבוהה, וכאן אין לי דרך מספרית להראות את זה, אז מסתפקים בהמחשה הגרפית, אז הסובסידיה יכולה להוביל לכך שנגיע אשכרה לשיווי משקל, לא עודפי ביקוש, לא עודפי היצע, שיווי משקל שבמילים פשוטות הוא חיתוך בין S לבין D, במחיר שהוא באמת שווה למחיר המקסימום, למחיר היעד שקבעה הממשלה. וזו כן נקודת שיווי משקל ולא סתם מחיר מקסימום, כי בנקודה הזו אם באמת נתנו ליצרנים מספיק סובסידיה, אין עודף ביקוש, אין גם עודף היצע, יש שוויון בין S ל-D לפי ההגדרה. ואז אין לחץ לעליית מחירים, אין לחץ או מוטיבציה לקיום שוק שחור. אבל סליחה, העלויות נשארות אותן עלויות? עלויות היצרן, מבנה העלויות או אותו מבנה העלויות, כן. העלויות שלו כמובן גדלות,
ככל שהוא מציע יותר, ולכן את רואה שהקום S הוא עדיין עולה משמאל לימין. אבל בגלל שהמדינה משלמת לו חלק מהכסף, אז הוא מוכן להציע את אותה כמות במחיר למחירה שהוא יותר נמוך. אוקיי. איך אתה יודע לחשב כמה המדינה צריכה לסבסד? מה גובה הסבסוד כדי להגיע לנקודת שיווי משקל? אני לא יכול לדעת את זה, כי אין לי כאן נתונים. רק אם היו לי משוואות שהיו מאפשרות לי ממש לייצר זה שווה לזה לפתור, ועשינו משהו דומה ברמה מסוימת, גם אם לא בקונטקסט הזה, לא מפגש אחרון לפניו נדמה לי, אז הייתי צריך לעשות את זה. טיפה פחות נפוץ בהקשר של התערבות ממשלתית, ויותר מבחינה הבנתית. אוקיי. עכשיו, בואו נראה, יש כאן סעיף שקצת מתחבר למה שאת שואלת, גם לא ברמה כמותית לגמרי, אבל עם איזשהו כיוון. תראו. יש לי שאלה, אולי לא הבנתי את זה נכון. אבל חלק מהלחמים שהיצרן ייצר, הם בעלות פחותה מגובה הסובסידיות. נכון? כי לקח לו, נגיד, את ה-20 לחמים הראשונים לייצר מתחת לגובה מחיר המקסימום, ורק אז הוא בעצם מגיע לנקודת השיווי משקל יחד עם המחיר המוגבל, רק מהמחיר, 120 והלאה, הוא בעצם... איזה 120? עכשיו אתה... כן, אני קצת אונס את הזה עם נתונים, אבל נגיד שעד שהגרף של S0, בסדר? הוא חותך את P-Max בנקודה, עד כל מה שהוא עשה מתחת לכמות הזאת, הוא למעשה עשה במחיר, בעלות נמוכה יותר. נכון? כלומר, על... לא, אתה לא מסתכל על זה ככה. המטרה שלך ביקום ההיצע זה להראות לפי נתונים של תפוקה שולית. היצרן כל פעם בודק, האם שווה לו לייצר עוד יחידה, עוד יחידה, עוד יחידה, עוד יחידה. אז שאלה, מתי הוא יעצור? הוא באמת יכול להציע פחות, ואז הוא יחסוך עלויות. אוקיי, עכשיו בואו נראה, הראו את גודל התקציב הנדרש לשם יישום הסובסידיה. מה הראו, שי, שואל אתכם? לפני רגע אמרת, צריך מספרים, עניינים, ופחות הקאפ אוף טי שלנו בענייני התערבויות הממשלתיות. אז הראו, זה לא חשבו, ובסך הכל הערות, כמו שהראינו במפגש קודם נדמה לי, את נושא תקבולי הממשלה ממיסים, חכו שנייה, סורי על הקפיצונת, זה ממש מקביל פשוט, פה, אמרנו בוא נראה מה ההפרש בין המחיר ליצרן לבין המחיר לצרכן, זה בעצם המס, ופשוט נכפול אותו במספר היחידות, ואז נראה מה תקבולי הממשלה ממיסים. אותו דבר לגבי סובסידיות כמובן, בכיוון הפוך, בואו נראה. הנה, מה אנחנו בעצם אומרים? אנחנו בסך הכל נצטרך לטעון שכמו תמיד, בהינתן מיסים של הממשלה, קיים פער בין מחיר יצרן לבין מחיר צרכן בגובה המס או בגובה הסובסידיה בהתאמה. אם מדובר בסובסידיה, אז המחיר ליצרן יהיה גבוה מהמחיר לצרכן, כאמור ההפרש הזה, החץ הלבן או הסובסידיה, דיברנו על זה, היא בעצם סובסידיה ליחידה, אם אני רוצה לדעת מה הסובסידיה הכספית, אז אני אכפול את הסובסידיה ליחידה שמתבטאת במרחק בין M ל-C, בחץ הלבן, במספר היחידות, שהוא כמובן ה-Q, הכמות, במצב החדש. ברמה הוויזואלית, אז מדובר כאן בשטח של מלבן, אורך כפול רוחב כזה, שמייצג את גובה התקציב הנדרש לסבסוד, אבל בשורה התחתונה, החישוב הוא מאוד פשוט. התקציב הכולל הנדרש ליישום הסובסידיה, מתקבל על ידי מכפלת הכמות Q המיוצרת והנמכרת, זו אותה כמות, בהינתן הסובסידיה, בגובה הסובסידיה ליחידה. אז קראתי לזה כאן, סאבסידי כפול QC, כפול הכמות בנקודה C. זה שטח המלבן המסומן לעיל בירוק, ואנחנו רוצים להוסיף כאן עוד הסברון קטן שאומר, למעשה, במצב של מס, מס רגיל, עושה את זה אולי קצת אחרת, סוג של סיכומון, שאולי קצת יעזור גם לקשר בין המצבים בצורה ויזואלית או כתובה, רגע, יש מס רגיל,
ויש את הסובסידיה, שזה דבר קצת אחר, והיא בגדר מס שלילי. בהינתן מס רגיל, אז בהגדרה, מה שקורה, זה שבוא נעשה, נקרא לזה T נניח, וכאן נקרא לזה סאב. אני טוען שבהינתן מס רגיל, אז יש לנו מחיר מסוים, גם במס רגיל וגם בסובסידיה, יש מחיר מסוים ליצרן, ויש מחיר מסוים לצרכן, והשאלה מה מערכת היחסים ביניהם. ואז אנחנו אומרים, אם מדובר במצב שבו יש מס רגיל, כמו במפגש הקודם, אז נאמר שהמחיר שאותו משלם הצרכן גבוה יותר מהמחיר נטו שאותו מקבל היצרן. הפרש המחירים בין P consumer לבין P manufacturer זה בעצם ה-T. וכשמדובר בסובסידיה, בדיוק בכיוון ההפוך. הצרכן משלם סכום מסוים, הסכום הזה הוא נמוך יחסית, היצרן מקבל בנטו פשוט יותר. למה הוא מקבל יותר? כי הוא מקבל גם את הסובסידיה. משהו חסר לי פה במשוואה. בשום נקודה לא... הוא מדבר על זה שסובסידיה ניתנת ליצרן למחיר ייצור. אבל מחיר ייצור הוא לא בכך מחיר המחירה לצרכן, תקן אותי אם אני טועה. לא למחיר ייצור, ליחידה מיוצרת. אנחנו לא עוסקים בקורס בייצור למלאי. עוסקים במה שאתה מייצר זה מה שאתה מוכר. אוקיי, נניח שעולה לו לייצר שקל וזה כולל הסובסידיה, בסדר? הוא מקבל, נגיד, לייצר בשקל, קבל עוד שקל סובסידיה מהממשלה, אבל יש פה את הנושא של שינוע לחנויות, יש פה את עלות התוספת של החנות שמוכרת לצרכן הסופי. יש פה עוד הרבה דברים באמצע שלא מדובר עליהם בכלל, לא בהכרח היחידה המיוצרת במפעל כלשהו, שניתן עליו סובסידיה דרך לממשלה ליצרן, הוא גם יהיה בפועל מחיר המחירה האחרון לצרכן, תקן אותי אם אני טועה. ברור, אבל בסוף התהליך אתה לא יכול לעסוק כאן בכל העולם בבת אחת. אתה לוקח כאן מקרה מאוד פשוט של קומודיטיז, אתה מוריד את העלויות של החיכוך, אתה מוריד כל מיני עמלות שיכולות להשתנות, אתה עובד כאן עם מוצר אחד, בטח, בטח. יפה, אז אני לגמרי מקבל, אתה צודק, אבל במיקרו כלכלה ובמקרו כלכלה ברמה הבסיסית מתחילים עם הכיוון המושגי. אוקיי, בוא נעשה ועוד דבר קטן באותו עניין, עדיין ברמת הסיכומון, ה-T הוא בעצם בהגדרה, אם נניח תהיה לכם איזושהי שאלה שנותנת מידע שאומר שהמחיר לצרכן הוא ככה, המחיר ליצרן הוא ככה, מה המס? אז ה-T יהיה, שראינו קודם, P consumer, זה מהשיעור הקודם, פחות ה-P של ה-manufacturer, כי בעצם הלקוח משלם, הצרכן משלם הרבה, היצרן מקבל פחות, יש הפרש חיובי והוא מס שהולך למדינה, ולהפך במקרה של סובסידיה, זה בעצם אומר, היצרן מקבל יותר, הלקוח משלם פחות, ההפרש החיובי הזה הוא לטובת היצרן, והוא מייצג את הסובסידיה. כלומר, זה בכל מקרה הפער האנכי בין המחיר ליצרן למחיר לצרכן, בואו רגע נחזור, מי שהמשפטים האלו כאן מעצבנים אותו, לא נורא. כי עיקר זה להבין, בעיקר ברמה הגרפית, רגע פה, הנה, כאן, שאם אני מזיז את עקום S כתוצאה מסובסידיה, אז בטוטל ובסך הכל, סליחה, לא יודע מה קרה פה, נרטב טיפה, אז אני נמצא במרחק בין עקום S בתור סכום הסובסידיה או סכום המס, סבבה. יש לי שאלה. כן. טוב, אתה רוצה להמשיך לך באמצע? כי סתם, יש את השאלות, יש איזו שאלה של תרגול שעלתה בזה. אם נותנים לנו עקומת ביקוש למוצר עם נתונים, ועקומת היצע למוצר, כאילו, אני באמת מנסה לדעת איך ניגשים לתרגיל כזה.
אם זה מקובל על כולם שנשאלת, השאלה של התערבות ממשלה שמני העלה, עוד לפני התרגיל הגשה, זה לא תרגיל הגשה. אבל הוא אומר ככה, עקומת הביקוש למוצר היא Q שווה 1000 פחות 100 פי. אוקיי? עקומת היצע למוצר היא Q שווה 200 פי פחות 800. ואז הוא שואל אותך, מהי הכמות ומה המחיר בשיווי משקל, מהי נוצרת הצרכן על המוצר ומהם רווחי היצרנים. באמת, כאילו, איך אני ניגשת? זה נדמה לי יותר קשור למפגש לא הקודם לפניו, נדמה לי, שדיבר על... שדיבר על האפיון, נכון? בצורה כזאת פחות או יותר, עם משוואות? נכון. מה שצריך לעשות בעיקרון, זה לייצר את ההשוואה ביניהן, כדי להגיע לנקודה, ואז לראות איך זה עובד משם. אפשר אולי לעשות את זה, אבל אני חושב שיש לנו כמה סוגיות עקרוניות. אין בעיה, זה משהו שאתה רוצה לטפל ביום ראשון? כן, האמת שאפשר ביום ראשון, זה זמן טוב לדברים האלה. סבבה, טוב. אוקיי. אז זה לגבי הדבר הזה. באמת גם בשעת הקבלה הקודמת לא עשינו בכלל משוואות, אז זה בכלל תהיה השלמה טובה. אוקיי. נדרש 5. שואל אותי, האם גידול בשיעור מסוים בביקוש יוביל לדרישה שנגדיל את תקציב הסובסידיה באותו שיעור? נמקו. עכשיו, בגלל שזה לא מספרי, לפעמים זה קצת יותר מורכב, אני טיפה אתרגם את זה. בסדר? נניח שהביקוש גדל ב10%. האם צריך להגדיל גם את הסובסידיה, את סך התשלומים הממשלתיים, ההוצאות הממשלתיות, עבור הסובסידיה, ב10%, כדי לשמור על אותה כמות, או כדי לספק את הכמות העודפת, במחיר המקסימום. כי זה בעצם הקטע. כל הקטע של הסובסידיה כאן היה למנוע שוק שחור. ועשינו את זה לידי כך שנתנו סובסידיה מספיק גבוהה כדי לאפס את עודף הביקוש שנוצר, כי היצרן היה מוכן אשכרה להציע יותר כי פיצו אותו. עכשיו פתאום אומרים לו, לא, חביבי, נראה תרשים מפחיד, אבל מצטערים מאוד. אתה היית בנקודה C, אבל עכשיו הביקוש גדל עוד יותר, אז... תשימו לב, זה כמו פתרנו מחלה אחת ויצרנו מחלה אחרת. אני אנסה להציג את זה קצת יותר הדרגתי, בסדר? היינו במצב הזה, היינו בנקודה C, הכל היה דבש, הכל דבש. ואז אמרנו, אוקיי, באו הצרכנים ואמרו, אתם יודעים מה? אנחנו רוצים יותר חמאה. יותר? למה? לא יודע, ככה. ראינו הרבה תוכניות של קרין גורן, אנחנו רוצים יותר חמאה. וכתוצאה מכך, הקום הביקוש השתנה, ביקוש שגדל מתבטא בתנועה למעלה או ימינה של עקומת הביקוש, ואופה. עכשיו אני טוען. למטה וימינה, לא למעלה וימינה. לא, למעלה וימינה. כשאנחנו מדברים על... אוקיי. זה אומר שהלקוחות מוכנים לשלם יותר, שזה למעלה, או שהם פשוט רוצים יותר שזה ימינה בקיו. בסדר? כן. עכשיו... אם זה המצב, ואני חייב לשמור, זה הקטע פה, אני חייב לשמור על מחיר מקסימום שהוא ברזל. לא יעזור כלום. אני חייב לשמור על המחיר הזה. זו הייתה לפחות המטרה שלי בשאלה. אז נוצרה לי בעיה חדשה, כי במקור היה לי איזשהו סוג של עודף ביקוש, שמסומן על ידי המקטע הצהוב, אם אתם מצליחים לראות, אם לא נצבע אותו בצבע עליז יותר, פתרתי את הבעיה בחלק הזה, הוורוד, על ידי הסובסידיה, ופתאום כשלא באת, אני רציתי חמאה, ופתאום כשלא באת, נעשה לי קר. ואז כולם רצו יותר... זה יותר מתחבר לגבר הולך לאיבוד דרך מפסק. רויטל, את חדה. ואז מה שקרה... זה שאותה... שלמה זה שלמה, מה? אותה הבעיה שסגרנו בפעם הראשונה, נוצרה לי מחדש. שוב פעם, כמו השקר הזה, הדבר כאן מייצג עודף ביקוש נוסף שנוצר, ושוב לחץ ושוק שחור ועמיית.
ואם המדינה באמת רוצה למנוע את הדבר הזה, היא צריכה לתת סובסידיה נוספת, שבשאיפה תהיה מספיק עזה ומשמעותית, כדי להגדיל את ההיצע עוד יותר, כך שיחזור לפגוש את עקום הביקוש במחיר המקסימום כאן. כדי שזה... אז המלבן הזה יגדל עוד כאילו ב... אז מה שקורה כמובן, שצריך לחזק את הסובסידיה. אקספוננציאלי. כמו שאתה אומר, נכון, וכמו שאתה אומר, גם כשאתה אומר לברמן, תחזק לי את הזה, אז הוא אומר לך, תוסיף כסף. אותו דבר פה. אנחנו אומרים, גובה התקציב הנדרש על בסיס סובסידיה קטנה וכמות נמוכה יחסית. עכשיו הסובסידיה תהיה יותר גדולה, אבל הקטע הוא שגם הכמות תהיה יותר גדולה. אתם איתי? זה דאבל ומי. זה שני הכיוונים. הממשלה צריכה לשלם יותר סובסידיה על כל יחידה, אבל זה גם יותר יחידות. וואו. אני מקווה שאתם רואים שזה סלט מאוד גדול והעמסה מאוד גדולה של תקציב הסובסידיה. אז בואו נראה. כאשר הביקוש גדל, הכמות שנדרש לספק באותו מחיר מקסימום שהוא קבוע, כדי למנוע, למזער, לנטרל את עודף הביקוש, גדלה. על מנת לגרום ליצרנים לספק את כמות הביקוש העודף החדש, יש להעניק להם סובסידיה נוספת. עכשיו, אבל הממשלה לא תוחמת את הכמות כשהיא נותנת את הסובסידיה הזו, זה יכול להימשך לנצח? כן, אם היא מחליטה על סובסידיה ליחידה מיוצרת, בכיף. אבל הנקודה היא שבשלב מסוים זה לא יהיה רלוונטי. כי אם אתה באמת רוצה לשמור על הצרכן, אתה תצטרך, אם יש שינוי בטעמים מסיבה כזו או אחרת, להגדיל את התקציב לסובסידיות בצורה מאוד משמעותית. עכשיו, בעולם האמיתי, כמובן, עושים, יושבים כלכלנים ועושים את התחשיב הזה. מה המשמעות, מה הכמויות, כמה זה יעמיס על התקציב, ולפעמים יכולות להיות סטיות כמובן. בכל מקרה, אנחנו טוענים שהיצרן פשוט לא יהיה מוכן בכפוף לאותו, לאותה סובסידיה יחידתית, להציע גם את הכמות הנוספת. כי שוב, הסובסידיה אמרה, אוקיי, הסובסידיה היא 5 שקלים, אז אני כיצרן מוכן לסט בגידול בעלויות השוליות של עד 5 שקלים, כי על זה אתה מפצה אותי. אבל אם אתה רוצה עכשיו שנצר עוד ועוד ועוד, מצטער יקירי, העלות השולית שלי תגדל עוד ועוד ועוד, והסובסידיה של 5 שקלים שהייתה טובה להיקף ייצור מסוים, כבר לא מספיק טובה כשאתה דורש ממני לעבוד שעות נוספות ולייקר בצורה מאוד משמעותית את המהיל עלויות הייצור שלי. רגע, שי, אז למה זה S1 גם אחרי שהעקומה ירדה למטה? הכחולה. צודקת. זה S2. צריך לעבור ל-S2, אוקיי. כן. ואז אנחנו אומרים, סך התקציב לסובסידיה בעצם יגדל מהמלבן הירוק, ככה עם הסובסידיה הקטנה, למלבן הוורוד. למה למלבן הוורוד, שי? למה לא עשית כמו שני החיצים האלה? אז התשובה היא פשוטה. בגלל שאני במצב שבו הכמות יותר גדולה, אני מחפש את אותה כמות חדשה, ועליה בודק מה ההפרש בין המחיר ליצרן לבין המחיר לצרכן. המחיר לצרכן הוא אותו מחיר לצרכן, המחיר ליצרן חייב לגדול כדי שהוא יהיה מוכן לספק את הכמות הגדולה הנוספת הזו, למרות הגידול המאוד משמעותי בעלויותיו השוליות שנוצר כשהוא מייצר יותר, אלה החיים. ההשפעה הכפולה הזו, איזה השפעה כפולה, שי? גם הגידול בסובסידיה ליחידה כדי לפצות את היצרן על הגידול בעלויותיו השוליות, וגם הגידול בכמות גורמת, או, כן, גורמת לעלות תקציבית גבוהה יותר לגידול. רגע. זה מצב שכולם מבסוטים? בעלות תקציבית. להפך, הממשלה ממש לא מבסוטית. בגידול בעלות תקציבית בשיעור גבוה יותר מאשר שיעור הגידול בביקוש ובחמות. עכשיו, להגיד הממשלה מבסוטית או לא, מאוד תלוי איזה פוליטיקאי תשאלי. כי יש לא מעט פוליטיקאים שיגידו, הלאה, אני פה לרוטציה לשנה ושליש, אחותי!
בא מחלק סובסידיות כמו נינג'ה, את מי זכרו? תגידי לי, אותך היא המרסנת? לא, אותי. יש לי שאלה. מדינה בחוב וכו', אבל את יודעת איזה סטורי זה לפייסבוק? את יודעת איזה סרטונים אני עושה עם זה לאינסטגרם? יפה, אני איתך. טוב, יש לי שאלה. אני מתנגדת לחלק מהדברים שאמרת בתור עובדת ממשלה לשעבר, אבל משהו לא הגיוני לי כל הזמן בהנחות יסוד. סוף סוף הצלחתי להבין למה, מה לא הגיוני ומתנגש לי בהיגיון הבריא. אנחנו כל הזמן אומרים שככל שיש יותר, אז בעצם עולה ליצרן יותר לייצר יחידה. ואנחנו יודעים שכשאנחנו קונים כמות גדולה יותר, המחיר יורד. כלומר, אם אני אקנה באליבאבא בגלל שאני יכולה לקנות 10,000 יחידות, אז כל יחידה תעלה לי הרבה יותר זול מאשר אם אני קונה באלי אקספרס 10 יחידות. ובגרפים זה הפוך. ככל שאני מייצרת יותר יחידות, המחיר ליחידה עולה. זה לא תואם את המציאות. אז בואי נדבר על ההבדלים. או שאני לא מבינה פה משהו, זה פשוט כל הזמן מתנגד לי בראש. לא, זה חשוב. תראי, כל ההנחה הזו שהעלות השולית... לא, למה שלומי צוחק עליי? לא, למה צוחק? שלומי צוחק, הוא לא צוחק עליי, סבבה. לא, אבל באמת זה לא מסתדר הגיונית, כי הרי ככל שקונים כמות גדולה יותר, עושים לנו הנחות כמות, וכאן זה כל הזמן, פה זה ממש בולט לי, כי אני אמרתי עצמי, זה 10%, אבל בטוח זה לא 10%, כי הבנתי שלא זה, אבל זה לא באמת הגיוני במציאות. צריך להבין מאיפה בא הבסיס להנחה שעלויות היצרן באמת גדלות. והבסיס להנחה הזו זה עיקרון שנקרא עקרון התפוקה השולית הפוחדת. למדנו את זה בתחילת השנה. נכון. עכשיו, את באמת יכולה לבוא ולהגיד, שייקה, מה זה תפוקה שולית פוחדת? מה לגבי השפעות של למידה? מה לגבי סקיילביליטי? מה לגבי העובדה שלהפך, אם אפל עכשיו יכולה לייצר בעצמה את המעבדים שלה, אז זה רק יוזיל ויוזיל את עלויות הייצור שלה. על מה אתה מדבר איתי בגידול בעלויות הייצור כשהיא מייצרת יותר? מה עם יתרונות לגודל? מה עם מה שנקרא שילובים אנכיים בשרשרת ההספקה שיכולים להיווצר בסדרי גודל מספיק משמעותיים? הכל אמת לעמיתה. הדיון כאן, כמו בהרבה הקשרים אחרים, וכפי שציין גם שלומי בהקשרים מסוימים, הוא דיון מאוד בסיסי. ואנחנו צריכים לקחת אותו במוח, למרות שיש לו גם אפליקציות מעשיות, כל פעם כשאני נכנס רגע בעולם האמיתי זה קצת שונה, אז לחזור, לפחות לטובת פתרון תרגילים, כי הרי זה תפקידי בכוח, לחזור לעולם הפשוט. אני עיקר, יש לי שדה. בשדה הזה אני מעסיק עובדים. אז אני אביא עוד עובד ועוד עובד ועוד עובד ועוד עובד, אבל יש לי שדה אחד, או יש לי שני שדות, או 10 שדות. החל משלב מסוים, התפוקה השולית, של גורם הייצור שאני יכול לזכור עוד ממנו, תקטן, והעלות שלו תגדל בהתאם ליחידת מוצר. אז באופן כללי אגב, כן יש גם אצלנו בחומר מקרים שבהם העיקרון הזה של תפוקה שולית פוחתת לא מתקיים מההתחלה, כלומר התפוקה השולית דווקא עולה ואז פוחתת, העלות השולית יורדת ואז עולה, אבל אנחנו מסתכלים בקונטקסט שלנו, אם אומרים עקומות ביקוש והיצע רגילות, או ברוב התרחישים, על העיקרון התפוקה השולית הפוחדת, שבעצם עובד מההתחלה. ואם עובד מההתחלה זה בסדר, בצורה הזו אני מתאר לעצמי שזה יהיה מסודר והגיוני לך. כמובן שיכול להיות דברים אחרים. עכשיו אני בכוונה לא רוצה... אני מבינה את החומר כחומר תיאורטי, אני לא מבינה איך הוא מסביר את הכלכלה העולמית, כי זה מנוגד. ככל לא שאני מסביר. קונה כמות גדולה יותר, זול יותר, ואנחנו כאן לומדים בדיוק את ההפך. כי את מדברת על מסחר... את מדברת בתור לקוח, את לא מדברת בתור יצרן. את מדברת על מסחר במצב יכול... שבו תשומות מוגבלות לא יוצרות לך צוואר בקבוק על היקף הייצור. נקודה. איפה רואים את זה למשל? בואי תקחי את מחירי המחשבים בתקופת הקורונה. לא משנה כמה מאמצים חבר'ה היו עושים. היה קשה להשיג מעבדים, היו סגרים, היו עניינים. אם היית רוצה לרכוש לבית ספר כמות גדולה של מקבוקים, היו קוראים אותך במחיר. לא היו עושים לך הנחה, כי היה מאוד קשה. עכשיו, את באה ומטילה ספק לגבי הנפקות של הדבר הזה ויכולת ההכללה להרבה מאוד סיטואציות מעשיות. בסדר, שזה קורסים יותר מתקדמים בכלכלה, שבאמת יכולים לפתוח את זה עוד קצת. אבל ברובד הבסיסי, תקחי את זה. אוקיי, עכשיו... וכמובן תדברי רק על ייצור ולא על מסחר.
יצרן אחד וצרכן סופי, כי ברגע שמכניסים עוד גורמים לשרשרת, כמו שציין שלומי, אז כל הדיון הופך להיות מורכב יותר. אוקיי. אז רגע, שייקה, דיברת פה על הרבה דברים נחמדים ממכן, אבל מה אתה רוצה להגיד לנו? אתה רוצה להגיד שמעבר לעניין של הצורך בהגדלת סובסידיה, כאשר הביקוש גדל, אם אני רוצה לשמור על אותה רמת מחירים ללא לחצים, הגידול בהוצאה הנדרשת על הסובסידיה רק יגדל עוד יותר, פי כמה וכמה מה שנקרא. אוקיי. אחרי שעשינו את שני הדברים היפים האלה, אני הכנתי לכם פה שאלות. שי, זאת אומרת, הגידול, סליחה על זה, אז זה יותר מ10% שהייתה, שהיה בסובסידיה. נכון. כי זה גם וגם הכמות. עכשיו, שאלה 14, היא ממבחן לדוגמה מספר 1, זו שאלה ממבחן אמיתי, ואני מאוד אשמח, אם תיקחו לעצמכם כמה דקות, ותנסו לרגע לחשוב, להיזכר טיפה, מה זה ביקוש קשיח לחלוטין, רמז, מה זה היצע רגיל, ואז מה קורה כשיש סובסידיה, תחשבו טיפה, מה התשובה לדעתכם. אני בינתיים במסך השני כבר אבצע את האיור כדי שיהיה לנו מוכן לאחר כך, אבל קחו לעצמכם כמה דקות. תרשמו בצ'אט, אחד אחד, לא להתפרץ. כן, קחו את הזמן. אני אעשה כאן פוסט שייר. אפשר לנתח את זה בקול רם, ברשותך? כן, אבל אולי תיתן לחבר'ה כמה שניות כזה. לא, לא, אל תנתח, תן לנו רגע לפתור לבד. כן, אני אומר, כאילו, זה מצוין שאתה תסביר, זה בטח יותר טוב משאני אסביר, אבל... אם יש לך זמן פנוי, שלומי, אתה יכול לספר לך על מה הצחיק אותך כל כך, ותשתף את הכיתה. תצפי אותה, מה, תצפי. אז פיתרו לכם בנחת, ואני בינתיים עושה את האיור. שאחרי זה יהיה קל להדביק אותו. אבל אחרי זה שלומי מסביר לנו, לא אני. לא מה שאני אסביר נכון, אני רק אומר לך מה ההיגיון שלי. בטוח אתה תסביר נכון, אין סכנה פה בכלל. איזה צבע אני אוהב לעשות את הקומה, הביקוש? אדום? כן. כן. אתם יודעים למה זה אדום? כי זה מעמד הפועלים. בואו תשובות בצ'אט כמובן תתקבלנה בברכה, והן לא שוללות את הצורך בהסבר של שלומי. או, יש כבר תשובה. נראה. יש 4 תשובות, וואו. ואני צריך להזדרז יותר עם האיור, זה מה שאתם אומרים לי בעצם. בוא נראה. בואו נראה מה התשובות פה. מיד איתכם, סוגר את האיור, סגרתי פחות או יותר. יופי. וצ'טי קונפטי, או, קיבלתי סוג של מנעד תשובות מסוים, זה טוב. זה אומר שזה לא היה מיותר לתת לכם לפתור, שהיה כאן איזשהו אלמנט, יהיה לנו אלמנט למידה בדיון, זה טוב. בואו נעשה ריזיום שייר. נחזור רגע, הנה.
קודם כל, אני כמובן מאוד אוהב, במיוחד בשאלות כאלה, ואתם רואים שאלת בחינה, וראיתם, לא לוקח הרבה זמן לפתור אותה, צריך אולי לחדד דברים בעקבותיה, אבל לדעתי היא לא מאוד מורכבת, ויש גם שאלות כאלה, לא הכל זה לפתור משוואות ובלגנים וזה, צריך לשים את הדברים בפרופורציה הראויה בבחינה הזו. אז בשוק התרופות ידוע שהביקוש קשיח לחלוטין, ההיצע הוא רגיל. היצע רגיל זה עקום היצע שבעצם עולה משמאל לימין. פתאום החליטו להעניק סובסידיה בסכום קבוע לכל יחידת מוצר מיוצרת. רגע, אמרת מה לעשות עם סובסידיה, לא? זה בעצם מגדיל את ההיצע, מה שמתבטא בתנועה של עקום ההיצע, למטה או ימינה, תלוי איך אוהבים לראות את זה. אני אוהב למטה. ואז אני מכניס כאן את האיור, כדי שיהיה פשוט. זו הסיבה שגם נתתי לכם לפתור, שיהיה לי זמן לאייר, כמו שאני אוהב. הנה, חצי שנייה. אתם מיד תראו את זה ותשאלו אותי מה שאתם רוצים. אז הנה. Image in cell. בואו נראה. פה. וואו. הנה. זהו. האיור שלי נראה אותו דבר. וואו! היא מצטיינת. יותר, לאיור שלך או לא? לא, אבל כנראה התשובה שהיא לא נכונה. אז בואי נראה. אז קודם כל אני אנסה להקטין את זה קצת, אם זה עדיין יהיה קרים מבחינתכם. ואני אומר, זה שהביקוש קשיח לחלוטין, כמובן עקום הביקוש הוא ממש ניצב לציר ה-Q, לציר האופקי. זה שהיצע רגיל אנחנו גם יודעים, עולה משמאל לימין. עכשיו, כמו שאמרנו קודם, סובסידיה גורמת להגדלת ההיצע, ובמקרה של היצע, בשונה מביקוש, הגדלת ההיצע זה הנמכה של עקומת ההיצע למטה, או הסטתו ימינה, בהקשר הזה. בגובה הסובסידיה, אני אוהב להסיד כלפי מטה, זה המינוח כאן סאב. יופי. נקודה A ייצגה את שיווי המשקל המקורי. מפגש בין S לבין D. ונקודה B מייצגת את שיווי המשקל החדש. נקודת המפגש החדשה בין S1 לבין D, שלא השתנה. והשאלה לא שואלת מה יקרה לכמות, לפחות לא בצורה ברורה. היא גם לא שואלת מה יקרה למחיר, לפחות לא בצורה ברורה. היא שואלת שאלה מאוד מוזרה, מי יהנה מהסובסידיה? אז אני אתחיל דווקא בלתאר את האובייס, למרות שלא נשאלתי עליו. מה יקרה למחיר ומה יקרה לכמות, גם מצד הצרכנים וגם מצד היצרנים. אז אני אומר, מצד הצרכנים. זה חלק שהוא מאוד קל מבחינתי. הם צורכים כמות זהה. למה הם בהכרח צורכים כמות זהה? כי הביקוש שלהם קשיח, אז רס בנענו, הם יצרכו בדיוק את אותה כמות. טוב, הם משלמים עבור יחידת מוצר סכום נמוך יותר. אבל רגע, בכמה הוא נמוך יותר? הוא נמוך יותר בדיוק בגובה הסובסידיה. חשוב שנשים לב שלא תמיד הצרכן ייהנה ממלוא ההטבה של הסובסידיה, כי, קפיצה לרגע, אם נניח עקום הביקוש היה רגיל, אני עובר לסוג קצת אחר של תרגיל כדי להראות את ההבדל, אז תשימו לב, הסובסידיה היא לכאורה מ-A ל-B, אבל זו לא נקודת שיווי המשקל החדשה, נכון? אז במקרה של עקומת ביקוש רגילה, המחיר לצרכן היה יורד, אבל לא בכל גובה הסובסידיה, אלא בסכום נמוך יותר. מ-A ל-B זה לא הסאב, זה פחות, נכון? ולמה זה היה קורה כך, למה המחיר לצרכן לא יורד במלוא גובה הסובסידיה כשעקומת הביקוש רגילה? כי מה שקורה זה שבא היצרן ואומר, תקשיבו, אני מוכן למכור לכם את אותה כמות במחיר הזה. ואז באים הלקוחות ואומרים, וואלה, איזה סול, הלאה, כולם מסיבה, כמו בבלק פריידי. ואז בעצם נוצר לנו במחיר הספציפי הזה, בואו נסמן את מחיר הביניים הזה, בתור מחיר סימן שאלה או מחיר Z, מלשון מחיר זמני, נוצר במחיר הזה עודף ביקוש מאוד גדול, או עודף ביקוש נקודה. עודף הביקוש הזה בעצם גורר כאן עליית מחירים, זה עודף ביקוש חבר'ה,
ועליית המחירים מובילה למצב שבו, למרות שלכאורה היפותטית במצב המיידי, איך שהיצרן קיבל את הסובסידיה, הוא היה מוכן להוריד את המחיר במלוא גובה, הרי שהעובדה שעקומת הביקוש רגילה ופתאום הלקוחות רוצים לצרוך יותר מהמוצר הזה, מובילה את עודף הביקוש שנוצר לעליית מחירים כלפי מעלה שמקזזת, גם אם לא באופן מלא, את ההוזלה שנובעת מהסובסידיה. ולמה במקרה שלנו זה לא קורה? כי במקרה שלנו, חבר'ה, הלקוחות, מה זה בונקר, השם ישמור, אתה בא ואתה אומר לו, אחי, אני אמכור לך את זה בעשרה שקלים פחות, אתה קונה ממני יותר אולי? לקוח אומר לך, לא, לא מעניין אותי. רגע, לא פה, פה. הלקוח אומר, אני חביבי, בעל עקומת ביקוש קשיחה לחלוטין. אני יהנה מכל הסובסידיה, לא מגדיל את הביקוש ולו בשבריר יחידה, ולכן אין אף גורם שיפעל ללחץ, לעליית מחירים ולקיזוז כלשהו שנובע מההוזלה שמקורה בסובסידיה. בסדר? אז רגע, אני אנסה לציין את זה איכשהו. הם צורכים כמות זהה, משלמים נמוך יותר בדיוק בגובה הסובסידיה, כלומר, מלוא ההטבה מהמדינה מועברת לכיסם של הצרכנים. מבחינת הרעיון, מעבר לזה שאולי רואים את זה בעקומות יותר או פחות, אני רוצה קצת לדבר על ההיגיון, בצורה קצת גסה. היצרן אומר, אני הולך להציע את אותה כמות, מן הסתם, הייתי בנקודה A, במחיר נמוך יותר בגובה הסובסידיה. הלקוח אומר, סבבה, אבל הביקוש שלי קשיח לחלוטין, אני לא מבקש לקנות ולו שבריר יחידה יותר. אז הוא בנקר ואין כאן שום דבר מהכיוון הזה שייצר עודף ביקוש ולחץ לעליית מחירים לקיזוז מסוים ביחס לסובסידיה. מצד היצרנים, רגע, בואו נראה, מה קורה ליצרנים? היצרנים אומרים, תראו, אנחנו הוזלנו את המחיר מ-A ל-B. אבל מה זה ההוזלה מ-A ל-B? באיזה גובה היא? גובה סובסידיה. אבל את ההוזלה הזו, במלואה, מממנת הסובסידיה. אז בסך הכל, המחיר לצרכן קטן במלוא גובה הסובסידיה, אבל המחיר ליצרן, בתוספת הסובסידיה, that is, לא משתנה. אז הוא לא מפסיד. נכון. אז הוא מרוויח. הוא לא נהנה, והוא לא מפסיד מזה. כלומר, הוא אומר לממשלה, סבבה, את רוצה סובסידיה, תתני. רק שתדעי, לי זה לא עוזר. זה גם לא פוגע בי, אבל זה לא עוזר. כי הלקוחות שלי בונקר, לא משנה מה, הם קונים את אותה כמות, בסדר. עכשיו, חשוב לשים לב שמצד היצרנים, מעבר לעובדה שהם מקבלים את אותו מחיר, הם גם מייצרים את אותה הכמות. כי ה-Q לא השתנה, אז אם הם מקבלים את אותה תמורה, או את אותו מחיר כספי על יחידה, לא משנה שחלק מהמדינה, חלק מהלקוח, לא כזה משנה להם, והם מייצרים את אותה הכמות, אז בטוטל מצבם לא השתנה, לא השתפר, לא הורע. ולאיזה תרחיש, וואי, ביקשתי משלומי שנה להסביר, בסוף אני מסביר אוטוסטרדה, יופי שי, גאון. אתה בא בתור רק אתה. עוד לא מאוחר, רגע, שנייה, אני לא הבנתי את ההיגיון של היצרן. יופי, אז שלומי יסביר, זהו, נעשה תיקון. יאללה, שלומי. רגע, שנייה, אבל אני רוצה רגע להגיד לגבי היצרן.
כשאנחנו דיברנו בהתחלה על, בעצם על, ה, על העלויות, עלויות של הייצור, אוקיי? אז אמרנו שהיצרן לא מפסיד, אז הוא בעצם מרוויח. גם כשעלות המוצר הייתה 8 שקלים, הוא שילם 8 שקלים לעובד על מנת לייצר את המוצר הנוסף. זה לא נחשב שהוא מרוויח, זה נחשב שאנחנו מניחים שרווח אפס עדיין מצדיק ייצור. בדיוק. אז השאלה היא כאן אם אנחנו נמצאים באותו מצב. כלומר, הוא לא מרוויח מזה מעבר לסובסידיה, הוא לא מרוויח, אין לו ערך נוסף מהסובסידיה הזאת, אז השאלה אם ערך אפס עדיין נחשב כמו... לא, תראי, מה שאת שואלת עליו היה קשור לקביעת היקף ייצור או כמות מוצעת. ובאמת הכמות המוצעת נקבעת בנקודה שבה מתקיים שוויון בין המחיר לבין העלות השולית, שלכאורה אומר שליחידה האחרונה אני לא מרוויח. כאן אין הבדל, כי עדיין מחיר המחירה הוא אותו מחיר מחירה בדיוק, עדיין מבנה העלויות ליצרן הוא אותו מבנה עלויות. ההבדל הוא שבמקום לקבל את כל מחיר המחירה מהלקוח עצמו, הוא מקבל חלק מהלקוח וחלק בצורה של השלמה מהמדינה. זה לא באמת שינה את מבנה העלויות של היצרן. וכאן השוויון הוא לא שוויון שהראה נקודה אחרת של זהות בין פי לבין העלות השולית. זה בדיוק אותו פי ליצרן, זה בדיוק אותה עלות שולית, הוא מייצר את אותו דבר. עכשיו, אם הוא מייצר את אותו דבר, וזה עולה לו אותו דבר, אז הוא מרוויח אותו דבר, אז מצבו לא השתנה. שי, בעצם אני ניסיתי להריץ לעצמי בראש, ולא הצלחתי לחשוב על שום סיטואציה, שאם יש סובסידה, כאילו אם יש סבסוד בעצם, הצרכנים לא מרוויחים בה. זה בעצם מצב לא קיים, שאני פשוט לא מצליחה לדמיין אותו. כלומר, יש מצב שהמדינה תסבסד, והצרכנים לא ירוויחו מזה? כן. זה לא קיים, כן? אם הביקוש הוא גמיש לחלוטין. אבל השאלה היא בבחינה מעשית, על אילו מוצרים הביקוש הוא באמת גמיש לחלוטין, זה מעט מאוד. אגב, גם קשיח לחלוטין זה קצת בעייתי, אבל כן. הרעיון הכללי אומר שככל שהצרכנים הם יותר מקשיחי עמדות לגבי הביקושים שלהם, כך הם יספגו יותר לטוב ולרע את החלטות הממשלה. אם לקוחות אומרים, לא אכפת לי מה, אני קונה 100, אז גם אם יטילו על גבם מס אמיתי, מס לתשלום מאוד גבוה, הכל ייפול על הגב שלהם. היצרן מבחינתו יקפיץ את המחיר בגובה המס, הלקוחות יבלעו את זה, וקנה לגבי סובסידיה. אז הכל בעצם נופל עליהם כשהם כל כך כל כך קשיחים לטוב ולרע, ובמקרה הזה זה היה בצד הטוב שלהם, אבל חשוב להבהיר, במקרה הזה גם היצרנים לא נפגעים, לא מורווחים, כי הם מוכרים את אותו כמות מוצרים באותו מחיר, אבל גם לא נפגעים. כן? סליחה, אבל זה מתקשר למה שלא הבנתי בהיגיון. כן. בסוף, אם אני מבין את הסובסידיה הזאת, זה כסף שמוזרם ליצרן, נכון? כן, על כל יחידה מיוצרת. על כל יחידה מיוצרת. עכשיו, אם בביקוש קשיח, למה שהוא בכלל ישנה את המחיר לצרכן? כי השוק תחרותי. למה הוא יוריד את זה? כי השוק תחרותי. אם אתה במונופול, כי סגית צוראל הוא מונופול, כי יש רק אחד כמו, אז אתה אומר, ברור, אני גם לא צריך להגיד לאף אחד, ובטח שאני לא צריך להוריד את המחיר, אם לא הסבסוד, מי אמר? אבל תחשוב על זה שאם אתה פועל בשוק שבו יש 1,000 כמוך, שזה כמו בשוק שלי, כי אני רואה חשבון, אם יש 1,000 כמוך, אז מה שקורה זה שאם אתה לא מוריד את המחיר, יבוא מישהו ויחתוך אותך מלמטה, וגיד, אוקיי, אז אני אוציא אותך מהשוק, כי אני כן מוכן להוריד במחיר בעוד קצת יותר, בעוד קצת יותר, בעוד קצת יותר, וזה כמובן נכון אך ורק למוצרים שאין באמת בידול ביניהם. ולשוק תחרותי. בדיוק. זה צריך להיות נתון בשאלה כשאומרים לך... זה תחרות משוכללת. זה צריך להיות נתון בשאלה כשאומרים לך את זה, או ש... תחרות משוכללת? לא, אנחנו תמיד בתחרות משוכללת. תמיד, אוקיי. תמיד בתחרות. היא לא משוכללת אם יש התערבות ממשלתית כמו סובסידיה, אבל תחרות, כן. אוקיי. שי, סליחה, אני עדיין לא קיבלתי מענה מבחינתי. באיזה מצב יש סבסוד והצרכן לא נהנה מהסבסוד? כשהביקוש הוא גמיש לחלוטין. אוקיי, אז אני אנסה לדמיין את זה. כשהביקוש גמיש לחלוטין הוא מקביל לציר ה-X. בוא נעשה את זה, הנה פה. אוקיי. רגע, יש לי דוגמה ממקרה כזה שקרה, שהיה סובסידיה והיצרנים לא הרוויחו. אפשר לספר על מקרה? כן, ודאי, ודאי. תקן אותי אחר כך אם אני טעיתי בזה שלי. בירושלים החליטה עיריית ירושלים לתת סבסוד של $100 לסטודנט שיגורו במרכז העיר. זה היה שאי שם בשנות, תחילת שנות ה-2000. מה שקרה זה שהמזכירים של הדירות העלו את מחיר הדירות.
ב-100 דולר, ואז בעצם היצרנים, שהם בעצם המזכירים של הדירות, הרוויחו את ה-100 דולר הזה, בעוד שהצרכנים מבחינתם נשאר שקוף, כי הם לא קיבלו בכלל את ההנחה. יפה. עכשיו, בואו נראה את זה, זה נכון. זה מאוד יפה, כי את אומרת ניצול לרעה, כי הצרכן מוכן לשלם. עכשיו, בדיוק. בואי נראה את זה באמת כאן. אני בעצם אומר, הנה, הייתי בנקודה A, פה, ועכשיו, אופה, נותנים סובסידיה, אז הסובסידיה גורמת לתנועה בעקומת ההיצע כלפי מטה או ימינה כתוצאה ממנה, הנה אני מוכן להציע בפחות, אבל הביקוש הוא גמיש לחלוטין. ביקוש גמיש לחלוטין, כמו שארת הארת יפה בשוק הסחירות לצורך העניין, זה אם באמת המחיר לדירה או לשכר דירה הוא 4,000 שקלים, יש אינסוף סטודנטים שצובעים על הפתחים ורק רוצים לשכור דירה בתעריף של 4,000 שקלים. זה המחיר שלהם. ואז את אומרת, אוקיי, קיבלתי סובסידיה מהמדינה, אבל הפריירים האלה עדיין מוכנים לשלם 4,000 שקלים. אז כמובן, המחיר לא ישתנה מבחינת הצרכנים, ואם אני אבדוק מה קרה, אז במצב המוצא, גם אני קיבלתי את הנקודה A, וגם הלקוח שילם את נקודה A, ובמצב החדש, הלקוח משלם את נקודה B, שזה אותו מחיר בדיוק, אבל אני מקבל, בהינתן סובסידיה, גם את B וגם את הסובסידיה עצמה, מה שמוביל אותי לקבל את המחיר פחות או יותר בנקודה Z. ואז ייווצר פה מצב קצת מעצבן, אני מודה, שבו, הופה, הלקוח לא נהנה בכלל מהסובסידיה, אלא רק היצרן. רק היצרן. נכון. אז זה מאוד תלוי בצורה של הקום הביקוש וההיצע, כמה שאתה יותר קשוח, ככה אתה תספוג יותר את ההשפעות של ההתערבות הממשלתית. גם יש לחלוטין, זה המקרה הקיצוני. אני לא הבנתי את זה. בעצם הקום, הקום הביקוש זה, הקום הביקוש בעצם מקביל לציר ה-X, אוקיי? כי לא מוכנים באותו מחיר לקנות כמות משתנה. כל כמות. כל כמות בעצם. אוקיי. ואז היצרן קיבל סובסידיה, אבל הלקוחות עדיין מוכנים במחיר המקורי לקנות כל כמות. אז אני לא מוזיל את המחיר. אני פשוט כיצרן אציע כמות גדולה. המחיר נשאר אותו דבר בעצם. אותו מחיר ללקוח, אבל אני עדיין מקבל את הדלטה של הסובסידיה פה. רק אני נהנה. בדרך כלל הסובסידיה באה עם פיקוח על המחיר, לא? כן, טוב, זה כבר תלוי, לא תמיד. אגב, לא תמיד, בדוגמה כן, שאני הצגתי לא היה פיקוח. כן, אבל זה גם לא ממש היה סובסידיה, זה היה איזו הטבה של עיריית ירושלים, נקודתית. זה היה יותר מענק. בוא נגיד ככה, הרגולטור או קובע המדיניות צריך להגן אלו שהם סייגים כדי להגדיל את ההסתברות שהמדיניות תהיה אפקטיבית. כן, זה נכון. אבל גם הצרכן כן נהנה שם, כי הוא בעצם נהנה מכמות גדולה יותר, והוא רוצה כמות גדולה יותר. רגע, לחזור לדוגמה הקודמת, עם הגמיש שאת רוצה? הוא פה? כן נהנה, כי הוא יכול בעצם, אני יכולה למצוא דירה, יש לי יותר סיכוי למצוא דירה במחיר הזה, ולפני זה לא היה לי סיכוי למצוא כן, דירה בסדר, במחיר אבל, הזה, אבל אז לא אני כן נהנית מזה, כאילו מר... בסדר, אבל הוא לא נהנה מהסובסידיה. אני נהנית מההשפעות שלה. כן, בסדר, אבל הוא לא נהנה מהסובסידיה, הוא לא משלם מחיר נמוך יותר. אז שהתשובה הנכונה לראשון זה ב' זה... הצרכנים, לא היצרנים, נהנים. בא כאן? כן. כן, רק הצרכנים ייהנו מס. ואם היה מס, אז הם גם היו אבל משלמים יותר את המס. כן, אז הייתי אומר רק הצרכנים יסבלו מהמס. כן. בדיוק, המס זה בדיוק ההפוך. נכון. אז התשובה פה היא ב'. חן, צדקת אם כך. גם את, לא? נכון? נו, יפה. תדע לך היו... שזה עשה מה זה טוב התרגיל הזה, שי. מה היו הסטטיסטיקות פה? בעיקר זה גם, תחשבו על זה, שזה תרגיל ממבחן אמיתי, זה לא איזה תרגיל בית וזה, מבחן אמיתי. לא, באמת, הרגשה טובה, טוב שעשית את זה. בוא נראה, כמה היו לי ב' לא הסתכלתי, ב' ג' ב'. תעשה על זה רגע גרף. יש כזאת אפשרות לעשות בזום, אתה יודע. גם חן. דקיה. כן. יפה. היו הרבה א', לא משהו. אנחנו לא מוצדקים בנוכחות ברמה של סקר. אבל אגב, זה שאין רוב לבית, זה רק מראה כמה באמת אנחנו ככיתה, החומר לא יושב אצלנו טוב. לא, בסדר. זה מצד אחד כן, מצד שני זה גם נותן לנו חיזוק, שזה טוב לעשות את התרגיל הזה. אוקיי.
אבל אתה נותן לנו גם תרגילי אימון ושאלות אימון הביתה? להתאמן עליהם, חוץ מהמבחנים שמני שם באתר? האמת שאין לי מאגר כלשהו, אבל ארשום לעצמי לנסות לבדוק. מעולה, תודה. רגע. יופי. ועכשיו, אם שלומי לא נעלב ממני, ניתן לכם עוד זמן להתמודד, הפעם עם שאלה 14, היא שאלה טיפה יותר מורכבת, כי היא לא באמת כוללת סוגיות שעברנו עליהן בשיעור הזה, פתאום תחליפי ומחיר מינימום ובלגנים, אבל תנסו טיפונת לחשוב, אני אתן לכם פה כסוג של עזרה קטנה לזולת, הגדרות בסיסיות לגבי מה זה תחליפי בכלל, ואז נשחרר אתכם טיפה להתמודדות, ונאמר את הדבר הבא, כאשר מוצרים, לא קראתי את השאלה, אני יודע, אתן לכם לקרוא, תעבדו חופשי, אני רק רושם סוג של טיפ, כאשר מוצרים X ו-Y הם תחליפיים, אזי עלייה במחיר מוצר X מקטינה את הביקוש, מגדילה את הביקוש כמובן, למוצר Y, אפילו יעזור טיפה גרפית, טוב, חישבו לאן יזוז D של Y, לא לגמרי נגלה לכם, וירידה במחיר מוצר X מקטינה את הביקוש למוצר Y, באופן כללי חישבו לאן יזוז D של Y במצב כזה. כמובן שזה נכון גם לגבי עלייה או ירידה במחיר מוצר Y בהתאמה, אבל זה יספק אותנו לדעתי ספציפית בשאלה הזו. ניתן לכם את הזמן. תחשבו, והרמז שלי בנוסף, שתי מערכות צירים. שתי מערכות צירים. לא חובה אגב. יש את המצרפי. שתי מערכות צירים. לא, לא מצרפי, כי לא מדובר במוצר אחד שמיוצר בשני משקים. אלה שני מוצרים שונים לגמרי שמחליפים אחד את השני. אז תחשבו מה קורה בשוק של מוצר מסוים, ואיך זה משפיע על שיווי המשקל בשוק של המוצר האחר לפי המשפטים שנתתי. תתחילו מרק שוק X, תחשבו מה זה מחיר מינימום, שזה ההפך ממחיר מקסימום מן הסתם, לאט לאט, קיצור. נעשה אולי פאוז קטן על ההקלטה, כי פה ניתן לכם קצת יותר זמן. אוקיי, אז בואו נפתור את העניין הזה. אני נתתי לכם כאן שתי מערכות צירים. במצב המוצע, אין שום התערבות, שום דבר, יש לי את הקום S של מוצר X, יש לי את הקום D של מוצר X, יש לי את הקום S של מוצר Y, ויש לי את הקום D של מוצר Y. מעולה. אז זה היה המצב והכל היה טוב וכולם שורקים וחיים טוב. פתאום הממשלה החליטה, לא משנה כרגע מאיזו סיבה, לבוא ולקבוע דווקא מחיר מינימום, ההפך ממחיר מקסימום למוצר X. מחיר מינימום, הכוונה מחיר מינימום אפקטיבי, בדומה לכך שמחיר מקסימום הוא מחיר הנמוך ממחיר שיווי משקל, מחיר מינימום הוא מחיר גבוה מהמחיר בשיווי משקל. כלומר, בלי הגבלת כלליות, אני אייצג אותו, את המחיר הזה באופן הזה. כאן, הנה ככה, זה יהיה פי מין, כמובן ב-X. עכשיו, אנחנו בעצם טוענים, רגע, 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 הלקוחות מבינים, this is the moment they realized they fucked up. כי מה שקורה כאן זה דבר מאוד נחמד. באים הלקוחות ואומרים, לא יעזור לך, אם אתה עכשיו דורש ממני לשלם את המחיר הגבוה יותר הזה, גם אם זה בגלל שהממשלה אומרת לך, אז אני כלקוח מבין שאני אצרוך לא את הכמות ב-A, את הכמות ב-B. עכשיו, עדיין יהיו קונים ל-X, חבר'ה, עדיין יהיו קונים, אבל הם יהיו הרבה פחות קונים בהגדרה. עכשיו, הדיון בשאלה גם אומר שהממשלה תקנה עודפים. מה זאת אומרת תקנה עודפים? היא תקנה את העודפים משום שכפי שאתם רואים, במחיר החדש הזה, שנקבע כמחיר מינימום, ישנו עודף היצע.
ועודף ההיצע הזה בפני עצמו, יוצר כמובן לחץ לירידת מחירים כלפי מטה. הממשלה לא רוצה שזה יקרה, ולכן היא סופגת את עודף ההיצע הזה, על ידי כך שהיא פשוט קונה את התוצרת שלא נמכרת בעצמה. העניין הזה שהממשלה קונה את זה פחות קריטי לנו, כי זה פשוט דרך לשמור על הרף הזה ולמנוע הידרדרות מחירים כלפי מטה, ובכל מקרה, מה שבאמת חשוב זה לשים לב שאם אכן מחיר המינימום הזה מונהג ושומרים עליו ומונעים ממנו להידרדר כלפי מטה, על ידי קניית עודפים או על ידי שוטים ועקרבים, זה לא באמת משנה, אז שלומי רוצה להגיד מה יקרה במוצר התחליפי, בשוק של מוצר Y כהגדרתו. אליך שלומי. לא שומעים אותו. הוא במיוט. אוקיי, על פי ההגדרה שגם רשמת קודם ומהשיעור הקודם, מוצר תחליפי מוגדר שהרכישה ממנו תהיה גדולה יותר בהתחשב שהמוצר הנגדי שלו, המחיר שלו עלה. כלומר, במצב התחליפי... סליחה? להזיז את S או את D? מבחינת העקומים, אני לא יודע להגיד לך בדוגמה, אני יודע להגיד לך שהמחיר יגדל כתוצאה מהביקוש לאותו מוצר, תחליפי. זו התנועה. אתה אומר ובצדק, שייקה תראה, לפי ההגדרה Y תחליפי ל-X, עלייה במחיר של מוצר X, ולא משנה מה פשרה וממה היא נובעת, תגדיל את הביקושים, למוצר Y, וזה מתבטא בתנועה למעלה סלש ימינה בעקום הביקוש ל-Y, מ-DY 0 ל-DY פה 1. כפועל יוצא מכך, אנחנו נגיע לשיווי משקל חדש בנקודה B, שבה הכמות של מוצר Y תהיה כמובן גבוהה יותר, אבל גם, או אולי בעיקר לטובת הנדרשים, אני מבין שהמחיר יהיה גבוה יותר. כלומר, התנועה שנוצרת לפי ההגדרה שתלויה באופי המוצר של Y כמוצר תחליפי, זה גידול בביקוש. וגידול בביקוש, כשכל השאר קבוע, מתבטא בעליית מחירים גם במוצר הזה. אז בעצם, למה המחיר של מוצר X עלה? כי הממשלה אמרה, זה מחיר מינימום. ולמה המוצר של Y עלה? כי כתוצאה ממחיר המינימום, כתוצאה מהתייקרות במוצר אחד, אז הגידול בביקוש לתחליפיו מגדיל את המחיר בתחליפי גם כן. עכשיו, אפשר לבוא ולהגיד, שייקה, אבל זה לא נגמר פה, כי אם המחיר של Y גדל, עכשיו המחיר של X ירד, הביקוש ל-X ירד, לא צריך ללכת too much רחוק, מספיקה השפעה אחת, עקרונית, וזה טבעה בהקשר הזה. בואו נראה מה יכול להתאים לנו בתשובות מבחינת סוג התרשים שמצאנו, ואז אני אשלב אותו גם במחברת. לא פה. מחיר מוצר X וגם מוצר Y יעלו. כן, בדיוק מה שראינו. מחיר X עולה כי אמרו, מחיר Y עולה ביותו תחליפי, והגידול בביקושים הנובע מעיקור המוצר המקביל. האם הכמות המיוצרת מ-Y תקטן? לא, היא תגדל. האם הכמות המיוצרת ממוצר X תקטן? לכאורה כן, אבל בתכלס לא. למה? כי הממשלה קונה את עודף ההיצע. זה נכון שאם היא לא הייתה קונה את עודף ההיצע, הייתה פה בעיה, אבל שוב, אם אני רוצה לשמר מחיר מינימום, אני רוצה איכשהו לייצר את המנגנון שיאפשר את השמירה עליו. ו... רווחי יצרני מוצר X יעלו, אבל אני לא יודע מה קורה לרווחי יצרני מוצר Y. בוא נראה. יצרני X מוכרים כמות גדולה יותר, במחיר גבוה יותר, הם מרוויחים יותר. יצרני Y מוכרים כמות גדולה יותר, במחיר גבוה יותר, הרווחים עולים. במילים אחרות, נוצר כאן איזשהו מנגנון מלאכותי, לניפוח מחירים שמשפיע לטובה על היצרנים בשני הענפים. את מי הוא דופק? את הצרכנים של X, ואולי ברמה מסוימת גם את הצרכנים ב-Y שמשלמים עכשיו יותר. אז התשובה הנכונה היא חד משמעית א'.
ניקח את זה. ניקח את זה. ופה. Insert, image, insert. עכשיו אתם רואים, זו דוגמה לתרגיל שבאמת דרש שילוב אלמנטים נוספים. מה כבר, 14:49? איך הזמן טס כשנהנים. מיד מסיימים. הנה, זה מספיק גדול, נכון? אחת. אז מה שאמרנו זה, באמת אפשר לראות שחלק מהנושאים הם טיפונת דורשים חזרה גם על נושאים קודמים וחיזוקים, אנחנו נשתדל במידת האפשר לשלב כל פעם שנפתור תרגילים מנושא מסוים, גם טיפה לראות מדי פעם באמצעות תרגילים נבחרים, איך זה מתקשר טיפה אחורה, כדי שכשנעבור למבחנים זה אולי תהיה נחיתה רכה יותר. זהו, המפגש הנוכחי הסתיים כאן. אני רוצה להודות לצופים בבית, אני רוצה להודות לנוכחים באולפן, ולכם פעמיים כי טוב. כי זה היום. תודה רבה, שייקה. תודה רבה. תודה רבה. תודה.